צריך לדע שאת אשר יעשה בידיו, יתקיים וישוב בילדיו. מחר לא רוצים את ה... את, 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 את הבן שלך. למה? עשית מעשה כזה חמור בחיים, וכל מי שומע שזה הבן שלך, אומר לא, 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 ממשפחה כזאת אני לא רוצה את הילד. למה? עשית מעשה אשר לא יעשה, הנה תראי את התוצאה, אם יחוס עליך הקדוש ברוך הוא, ואולי ילדים יחזרו בתשובה, אולי יהיה שינוי בעזרת השם. אבל בעקבות מעשה ההורים, מושפעים ונפגעים לאחר מכן, הבאים בתור, זה הילדים. ממשיך הרב וכותב, והאיש האוהב ילדיו, בניו ובנותיו, מי שאוהב את הילדים שלו, מי שאוהב את הבנים והבנות שלו, יהיה מיד יתוודה ויתחרט על מעשיו. אומר הרב, ואם אתה אוהב את הילדים שלך, ואכפת לך מהילדים שלך, ואתה טוען, חיים שלי, הילדים שלי, אתה טוען, אין כמו הילדים שלי, זה הלב שלי, אני אוהב את הילדים שלי, אכפת לי מהם, אני דואג לילדים שלי, אכפת לי מהם, אני אוהב אותם. אומר הרב, והאיש האוהב ילדיו, בניו ובנותיו, יהיה מיד מתוודה ומתחרט על מעשיו. אתה אוהב את הילדים שלך? מיד תתוודה ותתחרט. עשית עבירה? עשית שטות? עשית טעות? מיד תבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה. מיד תתוודה, אבא, אני לא מאמין איך עשיתי את זה, אבא, סליחה שציירתי אותך. אבא, סליחה שפגמתי, סליחה שפגעתי. מיד הולך מבקש סליחה, מיד הולך מתחרט ומתוודה. ממשיך הרב ואומר, ולא ישוב לדרכו הסרוכה, אשר ריח ניחוח לה בתחילה. אדם עכשיו עושה טעות, אדם פוגם, אדם עובר עבירה, אדם עכשיו פה שופך זר על בטלה, אדם נוגע באישה נידה, אדם מדבר על מישהו לשון הרע, אדם פוגם במראות העיניים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אדם עושה מעשה רע, פוגע בחבר שלו, מוציא עליו דיבה, מוציא עליו לשון הרע, מדבר על אנשים, סתם אוכל אותם בשולחן, משעמם לו. יש נשים, מרוב השעמום, מדברות על אחרים. איך, איזה פרצוף היא עשתה, איך היא התנהגה, איך היא אמרה, מה היא אמרה. ראית? שראית? ראית? כל היום מדברים על אחרים, הם מורמרים. כל היום שופטים ודנים אחרים. כל היום מדברים לשון הרע, מוציאים דיבה, מכפישים, לועגים, מלגלגים, צוחקים, מקללים. אין להם מה לעשות בחיים. הם לא חושבים על הילדים שלהם. הם אומרים, חיים שלי, מתה עליך. חיים שלי, חיים שלי, אמא. האמא מתה על החיים שלי. לא, את שקרנית, אין לך שום חיים שלך, את שקרנית. למה? את דברת על בת ישראל. מה, ראית אותה, הרזז, פרוצה. במילים יותר חמורות, כן, אני כאן קצת בשפה יותר צנועה אמרתי פרוצה. איך, את זה, איך, מכוערת, איך, מגעילה, איך, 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 איך. כל היום איך, אה? אומר הרב, צריך לידע, צריך לדע. שאת אשר יעשה בידיו, אומר הרב, מה זה בידיו? בלשונו, בידיו, ברגליו, בהולכו, בדרכו, בדיבורו, במראות עיניו, בשמיעתו, בכל דלת ופתח אשר לו, שעל ידי זה מעשיו, אומר צריך לדעת את אשר יעשה בידיו, יתקיים וישוב בילדיו.